שלום, שמי דוקטור אלעד שפיצר, אני אורתופד, מומחה לטיפול בפציעות ספורט ומניעתן. תרגיל הרמת האגן, מטרתו לחזק את שרירי הליבה, על מנת שיהיו לנו פחות עומסים על הרגליים בזמן ריצה או אופניים. את התרגיל מבצעים בשכיבה על הגב, כופפו מעט את הברכיים, כיפוף של בערך 80 מעלות, תשימו את כפות הרגליים על הרצפה כך שהן יהיו שטוחות, הידיים ישרות לצדדים, כשכפות הידיים מופנות לכיוון התקרה. קבצו את העכוז והרימו את האגן כלפי מעלה עד שהירכיים, הגב והכתפיים נמצאים בקו אחד. התרגיל הזה מבוצע למשך 5 שניות, חזרו לאט לאט למצב ההתחלתי. הדגשים בתרגיל הזה זה שהידיים נמצאות לצידי הגוף וכפות הידיים פונות לכיוון התקרה על מנת שלא נשתמש בידיים להתרומם, אלא בשרירי העכוז. בהצלחה.